שלום. אנחנו ממשיכים. קדושת הארץ בימינו, דאורייתא דרבנן. ראינו בשיעור הקודם שהשאלה מתחלקת לכמה חלקים. חלק ראשון, האם הקדושה הראשונה זו שקידש יהושע את ארץ ישראל, קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא ולא. ובזה מקובל על הקדמונים שקדושה ראשונה, הראשונים, זה מחלוקת תנאים, על הראשונים, מקובל שקדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, ולכן בעזרה וקידש את הארץ מחדש, כאשר קדושת הארץ זה המקום שעם ישראל יושב בו, ולכן יש לנו גבולות עולי מצרים ויש לנו גבולות עולי בבל. גבולות עולי בבל זה השטח שעם ישראל ירש בימי בית שני, ירש והתיישב בו בימי בית שני, וזה האזור המקודש. וכאן שוב נשאלת השאלה, קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא או לא קידשה לעתיד לבוא. דהיינו, עם קדושה שנייה פסקה עם יציאת עם ישראל לגלות בסוף ימי בית שני, או הקדושה נשארה באופן קבוע, היא לא התבטלה. אני כבר אקדים ואומר, טוב, זה מחלוקת תנאים, סליחה, זה מחלוקת תנאים, זה מחלוקת אמוראים, וגם זה גם מחלוקת ראשון. בעלי התוספות נוטים לדעה שקדושה שנייה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. לעומת זאת הרמב״ם כותב מפורש שקדושה השנייה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. ומיד אנחנו ננסה להבין מעבר לשאלה בפסיקה, שזה מחלוקת כיצד לפסוק, מחלוקת בין הרמב״ם ובעלי התוספות כיצד פוסקים, יש בזה גם יסוד עקרוני. אבל לפני כן רצוי להזכיר מחלוקת שמופיעה בירושלמי, שלכאורה טורפת את כל הקלפים בסוגיה שלנו. הירושלמי מדבר לפי הדעה שסובר קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, ובעזרה וקידש את הארץ, וכך כותב ירושלמי. הקיש ביאתם בימי עזרא לביאתם בימי יהושע. מה ביאתם בימי יהושע פטורים היו ונתחייבו? אף ביאתם בימי עזרא פטורים היו ונתחייבו. כלומר, כמו שעם ישראל בימי יהושע לפני כן, לא הייתה קדושה לארץ, פטורים היו במצוות תלויות בארץ, ויהושע קידש את הארץ והתחייב עם ישראל במצוות, כך בימי עזרא. הארץ הייתה, לא התחייבו, בגלל שהגלו, שבי הגולה עם עזרא, קידשו מחדש את הארץ ונתחייבו שוב במצוות. אבל שואל הירושלמי, מה נתחייבו? מה תוקף החיוב הזה? מה איכות החיוב הזה? רבי יוסי בר חנינא אומר, מדבר תורה נתחייבו. הוא מביא על כך פסוקים אחדים. אמר רבי אלעזר, מאליהן קיבלו עליהן את המעשות. מאליהן. המובן הפשוט, שיש פה מחלוקת, האם הקדושה של בית שני, קדושת הארץ ומצוות בבית שני, הייתה קדושה מדאורייתא, כלשון רבי יוסי בר חנינא, מדבר תורה נתחייבו, או מאליהם, דהיינו זה מדרבנן, או מנהג, בימי בית שני. אז יש באמת כאלה שהבינו כך, שיש לה מחלוקת, האם אפילו בימי בית שני, כשהייתה קדושת הארץ, האם הקדושה הזאת הייתה דאורייתא דרבנן. הרשמי שאנס, פירושו למשנה, לא מוכן לקבל בשום פנים ואופן את האפשרות הזאת. תהי מה הוא לומר, שאומר שום אדם ובבית שני לא נהגו מדאורייתא תרומות ומעשרות, אין אפשר לעלות דבר כזה. אלא אומר הרש שהשאלה היא כזאת, כפי שכבר הוזכר ימי בית שני, לא קידשו את כל המרחבים של ארץ ישראל שהתקדשו מימי בית ראשון. כיבוש עולי בבל בעניין מצוות התלויות בארץ הרבה יותר מצומצם. לפי שיטה אחת,
היא שיטת רבי יוסי ברבי חנינה. הם לא היו חייבים לקדש את כל ארץ ישראל. יהושע נצטווה לקדש כל מה שבתוך התחומים. כל האזור שעם ישראל כבש מימי, כבש בימי ביהושע, הייתה חובה לקדש אותו. אבל בימי עזרא לא קידשו אלא מה שרצו. זאת אומרת, לא יכולים לקדש את כל האזור שתחת ידיהם. ולכן כתוב מאליהם קידשו. אבל ברגע שקידשו, זה דאורייתא. ברגע שקידשו, זה דאורייתא. אומר, הקדוש ברוך הוא לא היה מענישם אם היו נמנעים מלקדש. והם הלכו וקידשו, ונתחייבו מן התורה. ומה זאת רבי בסבר חנינה אומר? מדבר תורה נתחייבו. מה נתחייבו? נתחייבו לקדש. אז לפי דעה אחת, נתחייבו לקדש. לפי הדעה שנייה, מאליהם קידשו. אבל לפי שתי הדעות, מה שקדוש, קדוש מן התורה. השואל הרש, אז מה נפקי מיני בין שתי השיטות? שיטה אחת אומרת, הם קידשו מאליהם. שיטה שנייה אומרת, נתחייבו לקדש. אבל סוף סוף, לאחר שקידשו, הכל קדוש מן התורה, בימי בית שני. אומר הרש, נפקי מיני נפלא. מי שאומר שנתחייבו לקדש, אז יש תוקף לקדושה הזאת. היו חייבים לקדש וקידשו. משום כך הקדושה הזאת קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. גם אחרי החורבן הקדושה הזאת ממשיכה. לעומת זאת, לפי הדעה שאומרת שהם קידשו מאליהם, אומר, אני מקריא, מסתומה לא היה בליבן, אלא בזמן שהבית קיים, הוא היווה דבר תלוי בהם. הם קידשו איזה קדושה זמנית. עד סוף שיעות העם ישראל מימי בית שני, ולא אחרי שגולים. אז כך שלפי הרעש משנץ, זו כבר מחלוקת בירושלמי. האם קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, קדושת בית שני, ואלו הסברות, לפי דברי הרש. האם היו חייבים לקדש? או שלא היו חייבים לקדש וקידשו מעצמם? הקדוש ברוך הוא לא היה בעליהם בטענות, לא היה מענישם, לא היו מקדשים, ולכן הקדושה קצת תלויה בהן. כמה זמן תחול? והם קבעו שתחול, רק כל עוד עם ישראל נמצא בארץ ישראל. כמו על פי ההלכה, לפי הפוסקים נחלקו בדבר. התוספות בספר התרומה, בלכות ארץ ישראל, ספר התרומה אחד מבעלי התוספות, בלכות ארץ ישראל כותב, בזמן הזה קדושת עזרא בטלה, ואין חייב מן התורה להפריש תרומה ומעשר. לעומת זאת הרמב"ם כותב מפורש, קדושה שקדישה, כך כותב הרמב"ם בהלכות תרומות, וכך הרמב"ם כותב בהלכות בית הבחירה, שקדושה שנייה עומדת לעולם לשעתה ולעתיד לבוא. אבל יש דבר נפלא. הרמב"ם בהלכות בית הבחירה גם מסביר את ההבדל בין קדושה ראשונה שבטלה עם הגלות לקדושה השנייה שלא בטלה עם הגלות. והרמב"ם כותב דבר מיוחד מאוד מאוד. אומר, קדושה ראשונה, קדושה של יהושע, הייתה קדושת כיבוש. בטל הכיבוש, בטלה הקדושה. לעומת זאת, הקדושה השנייה הייתה קדושת חזקה. וחזקה, אל העולם. כיוון שאלה עזרא וקידשה, לא קידשה בכיבוש, אלא בחזקה שהחזיקו בה. ולפיכך כל מקום שהחזיקו בה עולי בבל ונתקדש בקדושת עזרא השנייה, הוא מקודש היום, ואף על פי שנלקח הארץ ממנו מאיתנו. המפרשנים על הרמב״ם כבר שאלו והקשו, מה, בסדר,
קדושת ראשונה, קדושת הקדושה הראשונה, קדושת יהושע הייתה קדושת כיבוש. אבל הייתה גם קדושת חזקה. אבל יש פה כל אופן, דלו בזה ותרצו מה שתרצו. אבל כל אופן, בזה הרמב"ם מבטא את ההבדל בין מה שהיה מימי בית ראשון ומימי בית שני. מימי בית ראשון, כבשו את הארץ. יהושע נכנס וכבש את הארץ. כיבוש צבאי. מימי בית שני, היה שלטון זר. אז איזה כיבוש היה לנו מימי בית שני? לא כיבוש צבאי, אלא חזקה. מה זה חזקה? זה התיישבות. התיישבות. התיישבות תחת לעתים שלטון זר. פרס, יוון, רומי. אז כשם שהארץ הייתה קדושה תחת שלטון פרס, רומי, יוון ורומי, אז כך גם כאשר גלינו מארצנו, והארץ הייתה שוב תחת, המשיכה להיות תחת שלטון רומי, לא פסקה קדושת הארץ. לכן לפי שיטת הרמב"ם, קדושת הארץ שהתחילה מימי בית שני ממשיכה עד היום. סיכום, נחלקו הראשונים, האם קדושת הארץ היום היא המשך של הקדושה של בית שני, הוא פסקה מימי בית שני והתקדשה הארץ מחדש, וחכמים תקנו קדושה, מצוות תלויות הארץ מדרבנן. האם לפי זה שביעית בזמן הזה דאורייתא לפי שיטת הרמב"ם? לפי בעלי התוספות ודאי שלא. קדושה שנייה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. אם גלות עם ישראל מארצו בטלה קדושת הארץ, ודאי שגם בטלה קדושת הארץ עניין מצוות שביעית. וכל היותר מצוות שביעית היום מדרבנן או מנהג. לפי שיטת הרמב"ם, האם מצוות שביעית בזמן הזה דאורייתא? יש מן הפרשנים שרצו לומר כן, לפי הרמב"ם שביעית בזמן הזה דאורייתא, אבל יש אומרים שלא. ולמה? כי מעבר לשאלה שעסקנו בה בשני השיעורים של קדושת הארץ למצוותיה עניין כללי, יש תנאים ספציפיים בכל אחת מן המצוות כדי שתחול מדאורייתא. נדבר בעזרת השם על התנאים הספציפיים לחלות קדושת, לחלות מצוות שביעית, אנחנו בעזרת השם נדון בשיעור הבא, וככה תהיה לנו תמונה שלמה האם שביעית בזמן הזה דאורייתא או לא. שלום, שלום.